נכנסים לאתר זונדר. להצטרפות בפעם הראשונה לוחצים על Join Now. ליצירת משחק חדש לוחצים על Create Your Own Content. בוחרים שם למשחק. מוסיפים שאלה. אפשר לשנות את סוג השאלה, לוחצים על Change. מוסיפים את השאלה. ב-Correct Answer מוסיפים את התשובה הנכונה. ב-Incorrect Answers מוסיפים את התשובות הלא נכונות. אפשר לקבוע זמן ולוחצים Save. לוחצים על Image Multiple Choice להוספת שאלה עם תמונה, למשל גרף. בוחרים את התשובה כטקסט, אם התשובות שלנו טקסט, אם לא אז משאירים כאימג'. לוחצים על Choose Image ובוחרים את התמונה. מוסיפים את השאלה ואת התשובות, Correct Answer תשובה נכונה, Incorrect Answer תשובות לא נכונות, ולוחצים Save. אפשר להוסיף גם הפניות לשאלה, לוחצים על Question References. אפשר להוסיף הפניות כטקסט, כתמונה או כווידאו. שמים כותרת ומוסיפים. לוחצים על Quick Insert להוספת שאלות בצורה מהירה יותר. בוחרים את סוג השאלה ומוסיפים. לוחצים על Import להעלאת שאלות מקובץ באמצעות התבניות שבאתר. לוחצים על Slides להוספת מצגות למידה שיופיעו ליד המשחק. Topic Settings יכולים לשנות את שם המשחק, את סדר השאלות ומוסיפים טאגים. לוחצים על Save. לוחצים על Show Games ובוחרים את סוג המשחק. לוחצים מתחיל ומתחילים לשחק.